פרק ט"ו. ובשנת 18 למלך ירבעם בן נבט, מלך אביים על יהודה. 3 שנים מלך בירושלים, ושם אמו מעכה בת אבישלום. וילך בכל חטות אביו, אשר עשה לפניו, ולא היה לבבו שלם עם אדוני אלוהיו, כלבב דוד אביו. כי למען דוד נתן אדוני אלוהיו לו ניר בירושלים, להקים את בנו אחריו, ולהעמיד את ירושלים. אשר עשה דוד את הישר בעיני אדוני, ולא סר מכל אשר ציווהו כל ימי חייו, רק בדבר אוריה החיתי. ומלחמה הייתה בין רחבעם ובין ירבעם כל ימי חייו. ויתר דברי אביים וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. ומלחמה הייתה בין אביים ובין ירבעם. וישכב אביים עם אבותיו, ויקברו אותו בעיר דוד, וימלוך עשה בנו תחתיו. ובשנת 20 לירבעם מלך ישראל, מלך עשה מלך יהודה, ו41 שנה מלך בירושלים, ושם אמו מעכה בת אבישלום. ויעש עשה הישר בעיני אדוני כדוד אביו. ויעבר הקדשים מן הארץ, ויסר את כל הגילולים אשר עשו אבותיו. וגם את מעכה אמו, ויסיריה מגבירה, אשר עשתה מפלצת לאשרה, ויכרות עשה את מפלצתה, וישרוף בנחל קדרון. והבמות לא סרו, רק לבב עשה היה שלם עם אדוני כל ימיו. ויבא את קודשי אביו וקודשי בית אדוני כסף וזהב וכלים. ומלחמה הייתה בין עשה ובין בעשה מלך ישראל כל ימיהם. ויעל בעשה מלך ישראל על יהודה, ויבן את הרמה לבלתי תת יוצא ובה לעשה מלך יהודה. ויקח עשה את כל הכסף והזהב הנותרים באוצרות בית אדוני ואת אוצרות בית המלך, ויתנם ביד עבדיו, וישלחם המלך עשה אל בן הדד, בן תברימון, בן חזיון מלך ארם, היושב בדמשק לאמור. ברית בני ובניך, בן אבי ובן אביך, הנה שלחתי לך שוחד כסף וזהב, לך הפרה את בריתך, את בעשה מלך ישראל, ויעלה מעלי. וישמע בן הדד אל המלך עשה, וישלח את שרי החיילים אשר לו על ערי ישראל, וייך את עיון ואת דן, ואת אבל בית מעכה, ואת כל כנרות על כל ארץ נפתלי. ויהי כשמוע בעשה, ויחדל מבנות את הרמה, וישב בתרצה. והמלך עשה, השמיע את כל יהודה, אין נקי, ויישאו את אבני הרמה ואת עציה, אשר בנה בעשה, ויבן בם המלך עשה את גבע בנימין ואת המצפה. ויתר כל דברי עשה, וכל גבורתו, וכל אשר עשה והערים אשר בנה, הלא הם הכתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. רק לעת זקנתו חלה את רגליו, וישכב עשה עם אבותיו,
ויקבר עם אבותיו בעיר דוד אביו, וימלוך יהושפט בנו תחתיו. ונדב בן ירבעם מלך על ישראל, בשנת שנתיים לאסה מלך יהודה, וימלוך על ישראל שנתיים. ויעש הרע בעיני אדוני, וילך בדרך אביו, ובחטאתו אשר החטא את ישראל. ויקשור עליו בעשה בן אחיה לבית יששכר, ויכהו בעשה בגיבטון אשר לפלשתים, ונדב וכל ישראל צרים על גיבטון. וימיתהו בעשה בשנת שלוש לאסה מלך יהודה, וימלוך תחתיו. ויהי כמולכו, היכה את כל בית ירבעם, לא השאיר כל נשמה לירבעם עד השמידו, כדבר אדוני אשר דיבר ביד עבדו אחיה השילוני. על חטאות ירבעם אשר חטא, ואשר החטא את ישראל בכעסו אשר הכעיס את אדוני אלוהי ישראל. ויתר דברי נדב וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. ומלחמה הייתה בין עשה ובין בעשה מלך ישראל כל ימיהם. בשנת שלוש לעשה מלך יהודה, מלך בעשה בן אחיה על כל ישראל בתרצה 24 שנה. ויעש הרע בעיני אדוני, וילך בדרך ירבעם ובחטאתו אשר החטא את ישראל.